Okay. היום אנחנו נכין לכבוד ט"ו בשבט, ואפשר גם בראש השנה, ברבור מתפוח, ובגלל שהרבה מנות עושות את זה, זה יהיה לנו אגם הברבורים. קדימה קטי, תפוח, יאללה. סכין חיתוך חדה, זה כל מה שצריך, ותפוח גדול אם אפשר. כאן אין תפוחים ירוקים הרבה, אבל מי שצופה בבית, לתפוח ירוק יש יותר פקטין, ולכן הוא לא משחיר, ועדיף לעשות ברבור מתפוח ירוק, אבל אנחנו נעבוד עם התפוח היפהפה הזה. אנחנו הולכים את התפוח, ולוקחים חתיכה קטנה שאנחנו הולכים להשתמש בה אחר כך, רק כדי שיהיה לנו בסיס לשים את התפוח שלא ייפול. קטן קטן, כן? ושומרים בצד את התוספת. מניחים את התפוח בצורה כזאת, כאשר כאשר זה מופנה אלינו. עכשיו, אנחנו הולכים לעשות, לעבוד בשלוש, עכשיו אנחנו עובדים על הכנפיים. אנחנו עובדים על צד ימין, על צד שמאל ועל הגג, על הגב של הברבור, אוקיי? אז אנחנו מתחילים ככה. אנחנו נעשה חריץ בצד ימין ובצד שמאל עם זווית. וזה, ואני שומרת את זה. צד ימין וצד שמאל. מה קרה? אין לך סכין? אוקיי, ומזיזים את זה טיפה אחור, בצורה כזאת. כולם ראו? מזיזים את זה טיפה אחורה. עוד אחד, אותו חריץ להיזהר, כי בדיוק בשלב הזה, אותו סיפור, מזיזים את זה טיפה אחורה. יפה? עוד אחד. ואחרון, כן, אבל בזהירות שלא... ומזיזים את זה טיפה אחורה, סיימנו את הגב. עכשיו אנחנו נושאים רווח של 2 סנטימטר ויורדים לצד ימין. אותו סיפור, ימין, שמאל, מזיזים טיפה אחורה, ימין, שמאל, מזיזים טיפה אחורה. אנחנו כמעט פורסים כנפיים, עוד רגע אנחנו פורסים כנפיים ו... לאן הברברים? אוקיי, עוד אחד, והכנף הימני מוכן לנו! תראו, יש לנו כנף ואת הגב, וזה מוכן. ראיתם כמה מהר? אותו סיפור, כנף שמאל. אחורה. כנף ימין. ברור. וכנף שמאל מוכנה. איזה יופי, מהמם. איזה ברבור. ברבור מהמם, נכון? אין לי מקום לכנף ימין. זה מה שאת. אז אם ניתן לך טיפור. אני אעשה, אני אעשה שפן כזה. אז ככה הוא נראה מאחורה. אתם רואים? ככה הוא נראה מהצדדים, אז ככה יש לנו בעצם את הכנפיים שלנו. עכשיו... שאני יודעת בשביל להצליח בדברים האלה. עכשיו אנחנו לוקחים את ה... זוכרים את החלק ששמרנו? כולם זוכרים? בוודאי. מישהו יודע איפה הציפורן? הציפורן הנה כאן. יופי. מי רוצה לחלק עיניים לבנות? חלקי עיניים לבנות. אנחנו לוקחים ציפורן מקסימה. ראיתם מה עשיתי? כל הכבוד ליבי. כל הכבוד. מה שאנחנו עושים עכשיו? בחלק שנשאר, מורידים את הסקין, את האור, מורידים את האור, ואז נשאר לנו חישוק כזה. ומה שאנחנו עושים, אנחנו חותכים אותו בצורת רש, כן? ונותנים לו עין, שזה הולך לשתי הצדדים, ואז חותכים. אז זה בעצם העין, ואז לוקחים מסמר נוסף. ופשוט ממסמרים את זה לכל הסיפור. ואם רוצים להפוך את הברבור לטווס,
ממש יפה. אם רוצים להפוך, ראיתם כמה מהר, אגב, עשינו את זה? ממש. את במיוחד עשית את זה מאוד מהר. אני מאוד שלא. לא ניסיתי את זה. באמת? כן, מאוד. נפנתי על עשינו את זה. וואו, וואו. חבר'ה,